פירונזיס. לא להדליק נר זני. לא להדליק נר, לא להדליק נר. רבוי את הסיון. מה שצריך פה, צריך לברר את ה... רוב ההיפר... מי שטיפל בהיפרמזיס, בתכלס, מי שראה היפרמזיס, ראה אישה עם איזשהו קונפליקט, עם איזושהי בעיה רגשית ש... שקשורה לזה. זה איזשהו צ'יסטגניישן מאוד מאוד עמוק, או איזשהו אימבלנס של הארט וקידני, באו מיין אישו. זה משהו שיושב להם חזק בתת מודע, זה אפילו לא מודעות בזה. מה שמתחילים לדבר איתם, מתפלפות השכבות האלה, ולאט לאט זה צף. מה המקום של האנטיסטמין פה? הדיקלקטין, הוויטמין B עם אנטיסטמין, זה קומבינציה שלחלק מהבנות זה פשוט כדור הצלה. ולכן אני תמיד, כשיש אישה בהיריון שיש לה יותר מדי בחילות, אני אומרת לה, תלכי לרופא, תלכי תשימי 300 שקל, תקני את הדיקלקטין, וזה זה יעזור לך. אין פה מה... עזבי אותך מכל העניינים, שמה לסבול? ויש בנות שזה ממש עוזר עדיין. יש כאלה שלא, מנסים איתם עם פואמין וכל מיני כאלה, זופרן, לפעמים הולך, לפעמים לא הולך, זה כזה מקרטע. מה הגדרה הערבית? מה הכוונה הגדרה מערבית? כאילו, מתי זה הופך להיות היפרמזיס ומתי זה... יכולות להתייבש וממש לאבד נוזלי, יכולה להיות איבוד של אלקטרוליטים, קטונים בשם ירידה איקס במשקה, כאילו אין את זה... אני לא יודעת, לדעתי זה פשוט התורת הדחיפות הזאת עם כל הזמן, אם אין לנו כבר כוח, אם גם לא מכירות יותר, אין מה להציג. פשוט את צריכה לבדוק אם האור שלהם לא יבש ולפעמים יאללה, אני לא... מבחינת הפתולוגיות, אז באמת הדבר הכי שכיח שאפשר לראות זה הנושא הזה של ה-liver imbalance, joint imbalance. כשככל שזה יתקדם יותר אתם תראו איזשהו חסר של indeficiency. אוקיי, הקיבה, הלשון, לאט לאט תהיה יותר חסרת חיפוי, עד כדי ממש אדומה כזאת, ממש רואים את זה. בסדר? אז זה אלה הדברים העיקריים שאני זוכרת שראיתי. הרבה פעמים זה ליבר, ואז בלונגרן, שהיא מגיעות התשע, זה הרבה פגיעה בנוזלים של הקיבה. מבחינת טיפול, אז הטיפולים הם טיפולים דומים, אבל יש פה הרבה אספקט של הרגעה, כמו שאתם רואים, ליבר 3, פרק 6, GB23 ואינטן. הסטומק ליין הזה גם עוזר, לפעמים כמה שפחות ביקור זה יותר טוב. אפשר לעשות נניח ליבר 3 ולבחור כמה נקודות על הסטומק ליין, לחזק שם את התשישות. ולעשות אינטן וזהו, זאת אומרת, גם אין לי מה לעבוד יותר מדי, בסדר? אז כמה שפחות נקודות ולהיות יותר ויותר מבוקדים.